אוקיי. עדיף לשים טיפת חומץ בעין ולהשתמש בנייר טואלט שעשוי מנייר זכוכית. אין תשובה טובה. אין תשובה טובה. אין תשובה טובה. אני לא יודע. אבל אם אתה חייב. אני חושב שחומץ בעין. אני חושב שחומץ בעין גם, אני אוהב את החור של התחת שלי יותר מדי. כן. מניסיון. כן. כאילו, לא ניסיון שלי על החור תחת שלך, אלא ניסיון שלך על החור תחת שלך. אגב, מה שאמרנו לפני רגע, עם מגע מיני בעבר עם חבר של אחותי. כן. היידה. טוב.